ברוכים הבאים לעוד פודקאסט של טופ הילרס, היום פודקאסט מספר 9, ואיתנו היום מיטל גבע אחיון, שהיא דיאטנית ומתעסקת באכילה רגשית ומיניות, שזה נושא מאוד מעניין שאנחנו ניכנס אליו עוד יותר בשבוע הבא. אז מיטל, ברוכה הבאה לטופ הילרס. ספרי לנו בעצם איך הגעת לתחום, מה התחיל אותך? דיאטנית במקורך, נכון? אז זה התחום שלך. כן. אז... כן, אז קודם כל תודה, ירון, שהזמנת אותי, כיף להיות פה. ואני אכן בהכשרותיי האקדמיות, בתאריי האקדמיים, אני דיאטנית קלינית. והייתי פעם דיאטנית קלינית קונבנציונלית כזאת, שאומרת לאנשים מה לאכול. ואז התחלתי לראות שלא רק שאני לא עוזרת להם, אני אפילו גורמת להם איזשהו נזק. עם זה שאני אומרת להם מה לאכול. מה זאת אומרת? למה גורם את זה? כן, אני אסביר. ראיתי שהם עושים את מה שאני מבקשת, יותר או פחות. יורדים במשקל, יותר או פחות. אבל אז עובר זמן, נניח כשעבדתי בקופות חולים, אז יש שנה, נדמה לי, הייתה שנה שאפשר לבוא לדיאטנית, ואז צריך לעשות הפסקה. ובזמן הזה, מחזירים לעצמם את כל המשקל שהם ירדו, ופה אני מדברת רק על המשקל והתוצאות הנלוות אליו, שזה עודפים של, יכול להיות, קולסטרול, לחץ דם, שומנים בדם, סוכר וכולי. אני אפילו לא נוגעת, אבל אני כן אזכיר את זה, בקילוגרמים הרבים של כישלון ותחושת בושה ואשמה, ושוב לא הצלחתי וכזה. אז הם היו חוזרים אליי אחרי איזושהי תקופה, והייתי כל פעם חווה את זה איתה מחדש, וגם בתוך התהליך עצמו, זה לא שהשנה הזאת הייתה הכל בעיה נפלא, גם המון המון קשיים והמון, הרגיש לי שכל הזמן יש כאן מאבק, כל הזמן מלחמה, אנשים גם משתמשים בדימוי הזה, שאני כל הזמן נלחמת, אני כל הזמן נאבקת, ובעוד הרבה מילים, שקשורות לזה, כמו נפלתי ומעדתי וחטאתי ופשעתי וכל מיני מילים. אני מעגלה, אוקיי. זה מאוד מפתיע אותי מה שאת אומרת, סליחה, זה מאוד מפתיע אותי מה שאת אומרת, כי את אומרת שהתהליך היה תהליך ארוך איתם בהתחלה, על שנה, נכון? כן. כן, משהו כזה. אנשים לפעמים הולכים לדיאטנית גם שנים, זה קצת כמו לספת הפסיכולוג, צריך את השוטר הזה שתפגוש אותו פעם בשבוע או שבועיים, והוא ישקול אותך והוא יגיד לך מה לאכול. דרך אגב, אני לא רוצה לחטוא לקולגותיי ולעם הדיאטניות והדיאטנים היקר היום, אני חושבת שהמון דיאטנים ודיאטניות כבר עובדים אחרת, אבל אני מדברת על תחילת הקריירה שלי שהייתה לפני יותר מ-20 שנה, אז כן, אז זה היה מאוד כזה. יש לי שאלה, אבל... אז שנייה, אם אפשר, אני אשלים רגע את ה... בבקשה. איך הפכתי להיות מטפלת באכילה רגשית? באיזשהו שלב הגעתי לאיזושהי נקודה אצלי שאמרתי, זהו, אני לא רוצה יותר להיות דיאטנית, אני... לא מוכנה יותר לגרום נזק לאנשים, מאוד מאוד ידעתי מה לא לעשות, לא ידעתי מה כן. ואז כמה שנים רק לימדתי תזונה במכללות, וחשבתי שיופי, אני אוהבת ללמד, זה מצוין, זה דבר טוב, ואז התחילו להגיע אליי כל מיני מסרים, גם חיצוניים וגם פנימיים, שהייעוד שלי הוא כן בטיפול, ו... יום אחד אמרתי אוקיי, ואמרתי כן למישהי שהתקשרה אליי לטיפול, והיא הייתה המטופלת היחידה שלי באותו זמן, זה היה לפני איזה 12 שנה, משהו כזה, אולי קצת יותר, 13, 14, לא זוכרת בדיוק, והתאמנו אחת לשנייה כמו כפופה ליד, ודרכה ממש התפתחה הגישה שאיתה אני עובדת היום, אז קראתי לגישה הזאת להיות חברה של הגוף, והיום אני קוראת לגישה אכילה ומערכות יחסים, אבל ממש הנבטים נבטו אז, ובאמת היום אני אפילו לפעמים לא מזכירה את זה שאני דיאטנית, כי העבודה שאני עושה היא מאוד מאוד שונה ממה שלמדתי לעשות בתארים האקדמיים ובסטאז', שונה מעבודה רגילה של דיאטנית.
אז בואי ספרי לנו מה זה בעצם, איך זה שונה. מה את עושה שונה בשיטה שלך שהוא שונה מהדבר הסטנדרטי של דיאטנית? אוקיי, אז התהליך, הטיפול, הוא סוג של מסע, והוא מסע שעובר דרך שתי מערכות יחסים מרכזיות, ועוד הרבה ככה נלוות. מערכת היחסים עם הגוף ומערכת היחסים עם האוכל, בסדר הזה. קודם כל עם הגוף, למה קודם כל עם הגוף? כי מכאן זה מתחיל. תחשוב שכשתינוק נולד, הוא יודע בדיוק מה לאכול ומתי לאכול וכמה לאכול. הוא לא היה בשום סדנת תזונה, הוא לא קרא שום ספר, הוא לא למד שום דבר בעניין, אבל זה ידע מולד של הגוף. עכשיו, אנחנו נורא התרחקנו ועלינו קומה לראש, אבל הידע נמצא, וקשה לנו להגיע אליו, כי אצלנו, בעיקר אצל נשים, אכילה רגשית זה עניין מגדרי, התודעה הקולקטיבית המערבית שאנחנו חיים וחיות בה, מאוד מאוד אומרת לנו איך הגוף צריך להיות, ואיך הוא צריך להיראות. אוקיי? תחשוב נגיד על האור בתחתית כף הרגל של אישה. ברור מה זה אור יפה ומה זה אור לא יפה. אוקיי? ציפורניים ברגליים, כנל, יפה ולא יפה. כף הרגל עצמה, קרסוליים, ככה אני יכולה לעלות, לעלות, לעלות. כל סנטימטר רבוע בגוף של אישה, ממש יש תודעה ברורה מה נכון ומה לא נכון. ואני חושבת שכלכלות שלמות מבוססות על זה, המון המון מקצועות, מפדיקור מניקור באמת, ועד ניתוחים פלסטיים וניתוחים אחרים, צורי קיבה וכו'. אנשים, נשים, משקיעות זמן וכסף ואנרגיה ומשאבים בלשנות את הגוף שלהן. אני מכירה נשים שממש עובדות בזה, זאת אומרת שרוב היממה מוקדשת לזה. אני לא מדברת על היגיינה בסיסית, אני מדברת על כל מה שמעבר לזה, כל המאסטים האלה שחייבים כאילו לצבוע שיער ולהוריד שיערות ולהתאפר אז גוף כזה שכל הזמן צריך לשנות אותו ולהתאים אותו לאיזשהו מודל נחשף ובלתי מושג, אז איך אפשר בכלל לסמוך עליו? וכך יצא שאנחנו במערכת היחסים הזוגית, בזוגיות שלנו עם הגוף, יש מערכת זוגית של אי אמון. רוב אנשים שתשאל אותן לא יגידו לך, כן, אני חיה עם הגוף שלי בסבבה, בהרמוניה זוגית, אנחנו קשובים זה לזו, אני מעריכה אותו, אני אוהבת אותו, אני גאה בו, אני באמון מוחלט, זה די הפוך. אז התהליך קודם כל באמת כולל מיפוי של איפה אני נמצאת, איפה כל אחת נמצאת במערכת היחסים שלה עם הגוף, ואיך מתחילים לצעוד בשביל הזה לסליחה ופיוס וקרבה ויצירת אמון מחודש וכולי. ואז מגיעים למערכת היחסים עם האוכל, שהיא מערכת יחסים בפני עצמה, ונכנסים שם הרבה פרמטרים, כמו מה היחס שלי לרעב פיזי, ואיך אני מתמודדת איתו. הרבה מאוד אנשים חוששים מרעב, נמנעים מרעב, אוכלים עוד לפני הרעב כדי לא להיות רעבים. אולי נדבר על זה אחר כך קצת יותר, על רעב, זה פחד עתיק יומין וממש פחד מוות. ואז מה ההבדל בין רעב לתיאבון? זה לא אותו דבר. ומה ההבדל בין שניהם לבין רעב רגשי? למה אני באמת רעבה כשאני אוכלת אכילה רגשית. ובעצם יש התייחסות במסע הזה לכל המאכל. מכיר את הראשי תיבות? מאכל? לא, ספרי לי. מאכל זה ראשי תיבות, זה מאוד פשוט של מה, מתי, איך, כמה ולמה אני אוכלת. למה זה לא בגלל שאני רעב, זה למה... הלמה בדרך כלל יהיה מכל מיני סיבות רגשיות, כל מיני צרכים ורגשות שאני לא נותנת להם מקום, ואז אני הולכת להלחש אותם באוכל. כן. Okay. אז בעוד רוב שיטות התזונה מתייחסות בעיקר למה ולכמה, ולפעמים למתי, אז הגישה שאני ככה מאפשרת אותה, היא מתייחסת הרבה גם לאיך, והרבה מאוד ללמה. והמטרה בסופו של דבר, היא לא לעבור ממאה אכילה רגשית לאפס, כי אין כזה דבר. אני חושבת שבן אדם שזה אחד מנושאי הליבה שלו, אז
אז תמיד זה יהיה איפשהו. אבל אם היום, נגיד, מתוך 100% אכילה שלי, 90%, 95% זו אכילה רגשית, ואני מפנה לשם המון אנרגיה ומחשבות והשוואות וסבל גדול, יש המון סבל בלאכול אכילה רגשית, וזה יורד עם הזמן ל-30-40% והמון אנרגיה מתפנה לי, וזה נהיה הרבה פחות אישיו, אז מבחינתי זו הצלחה גדולה, וזה קורה הרבה לשמחתי, ואני שמחה ללוות אנשים במסע הזה. מסוים. כשאת אומרת אכילה רגשית, אני תמיד מדמיין את הבחורה, רואה סרט ואוכלת חצי ליטר גלידה. זה מביא המון בשביל. זאת אחת האופציות. אולי באמת נגדיר, כי לא אמרנו מה זו אכילה רגשית. לא, בדיוק. מה זה אכילה רגשית? כי אני לא מכיר את זה, אני רעב, אז אני אוכל. אשריך. אין לי... את יודעת, לא היה לי אף פעם איזשהו קטע עם אוכל. אני גם נהפכתי להיות יותר טבעוני ואוכל רק דברים מהחי, ויותר ויותר פירוטן לאחרונה, בשנתיים האחרונות, אז זה לא ברור. אני פשוט אוכל כל הזמן, מתי שבא לי. אוקיי, נשאר הזה. המון מאזינות ומאזינים מקנאים בך עכשיו, שתדע. פשוט ניסיתי, עשיתי ניסיון של שבועיים וראיתי מה שזה עשה לי, והיה קשה לחזור חזרה לדרך האכילה הקודמת. כי כן. רמת האנרגיה שלי עלתה פלאים, ורמת הריכוז גם השתפרה מאוד. אז פשוט נשארתי בדרך, וכל פעם ניסיתי לחזור חזרה לאכול גלידה למשל. וכאבי בטן ורמת היפות שזה גרם לי, תוך 10 דקות הייתה מטורפת, ומאז אני לא חזרתי. אז זהו, אני פשוט ראיתי מה זה עושה. זה לא אחד הנושאים שלך, אכילה רגשית. יופי, כיף לך. כן. אבל לכל האחרים אני אשמח ללמוד על זה יותר, וכן, אני אשמח ללמוד מה זה בעצם אכילה רגשית. אכילה רגשית זה בעצם מצב שבו בן אדם אוכל לא מתוך רעב, או מפסיק לאכול לא מתוך שובע. או אוכל, אני שוב מתייחסת למאכל, אז זה יכול להיות בזמנים שהוא לא רעב פיזית, כמויות שעוברות את נקודת השובע שלו, דברים, מה הוא אוכל, זה דברים שהוא נמשך אליהם או מכור אליהם, ולא את מה שהוא, את מה שהגוף שלו מבקש. אוכל, נתת את הדוגמה של אישה שצופה בסרט ויושבת עם חבילת גלידה, כן, אז גם האיך, אכילה שהיא אכילה מוסחת, ממוסכת, מול מסכים, אין בעצם מפגש עם האוכל, שאנחנו לא רואים אותו ולא באמת מודעים אליו, אלא באותו זמן עסוקים במשהו אחר, זה גם סוג של אכילה רגשית. יש כל מיני סוגים, יש אכילת לילה ואכילה חברתית ואכילה פוגנית, כולן תחת הכותרת, ובגדול, כשמסתכלים על ההגדרה הזאת, אז אפשר להגיד, וואלה, אז כמעט כל בן אדם אוכל אכילה רגשית מדי פעם, וזה נכון. כן. זה נכון. אנחנו חיים בעידן השפע, ויש אוכל, ויש הרבה אוכל, ויש הרבה התעסקות באוכל, וכמעט כל אדם אוכל אכילה רגשית מדי פעם. מתי זה הופך להיות עניין? מתי זה הופך להיות אישיו? כשככה זה מרגיש, פשוט. מה זאת אומרת? שככה זה מרגיש? בן אדם שאוכל אכילה רגשית יודע שהוא אוכל אכילה רגשית, okay. כשהוא מרגיש שזאת בעיה, שזה מעסיק אותו ומטריד אותו ומשפיע לו על החיים, זה צובע דרך אגב את כל מעגלי התוכן של החיים, זאת אומרת, כשאני אוכלת אכילה רגשית, זה משפיע מאוד על הדימוי גוף שלי, שיכול להיות שגם ככה הוא לא גבוה, ודימוי גוף הוא לא רק דימוי גוף, הוא קשור בכלל לדימוי עצמי ולביטחון עצמי ולהערכה עצמית. אז כל מקום שאני מביאה את עצמי אליו, נצבע בצבעים של אכילה רגשית. אז מי שאוכל אכילה רגשית וזה עניין, מכיר את זה, יודע את זה, חווה את זה כל הזמן על עצמו. הבנתי, טוב. כשאת אומרת אכילה רגשית אני ישר מייחס לאכול פופקורן בסרט, דבר טבעי. זה לא אכילה רגשית גם? כי את אוכל פופקורן תוך כדי קולנוע, לא שם לב אפילו לאכילה. כן, אז זה נורא תלוי. יכול להיות שאני אוכלת פופקורן בסרט, ואני, אתה יודע,
באותו רגע לא מתייחסת לאוכל, אבל זה בסופו של דבר עניין של מינונים, כמה באמת נגיד מתוך 100% אכילה שלי בממוצע, אני קשובה, קשובה לגוף, קשובה לרעב, קשובה לשובע, פוגשת את האוכל, אוכלת את הדברים שהגוף מבקש, כמו שסיפרת שממש קיבלת מסרים מהגוף לגבי לא לאכול גלידה. אז כן, אז אם יש בזיקים כאלה, אז יש, אנחנו בני אדם, אין 100%, אבל לפעמים זה באמת ככה יושב עלינו ומשפיע על החיים. ואז זה הופך להיות מורכב יותר. כן, מדהים. אז היית מורה במכללה, חזרת חזרה למטופלת, ומאז לא חזרת להורות, חזרת עבדת אך ורק מטופלים מאז שעשית המהפך הזה? נפחת ל... לא, דווקא לא. כן, לימדתי תזונה במכללות, גם במכללות אקדמיות וגם במכללות לרפואה משלימה, ואחרי המטופלת הזאת, ככה, כשהגיעו עוד מטופלות ומטופלים והגישה שלי התפתחה, באיזשהו שלב התחלתי ללמד את הגישה הזאת, וזה היה ממש, אותי זה מאוד ריגש, שאני במכללות שבהן לימדתי את התזונה הקלינית הרגילה, אז אני מביאה עכשיו את הבייבי שלי, ושגם כל כך בעיניי מפיץ אור ויוצר ריפוי של אכילה רגשית. אז כן, אז היום אני כבר הרבה שנים אני מלמדת גם קורסי מטפלים וגם תוכניות כאלה לקהל רחב, סדנאות אונליין של שחרור מאכילה רגשית. תגידי, ויש איזה פרופיל מסוים של אנשים שאוכלים רגשית יותר מאחרים? זאת שאלה מעניינת. כן, אני חושבת שכן. יש... קודם כל, אני משייכת את האכילה הרגשית לרגישות, לרגשות. יש, אני לא יודעת אם אתה מכיר, אתה מכיר את הספר אדם רגיש מאוד, ובכלל כן. אתה מכיר. אז דוקטור אילין אירון, שכתבה את הספר הזה, ואת הספר ילד רגיש מאוד, היא מתייחסת שם לשני טיפוסים, החרצית והסחלב, זה הדימויים שהיא נותנת להם. חרצית זה פרח שפורח בכל מקום, בכל זמן, הוא לא צריך שום תנאים כמעט בשביל לפרוח. וסחלב לעומתו צריך, מה זה דיוקים? כן, כן, ממש, טמפרטורה, דישון, זה וזה, אחרת הוא לא יפרח. מסתבר שכ-15-20% מאוכלוסיית כל העולם, זה חוצה עדות, עמים, מגדרים, על פני הגלובוס, וגם, דרך אגב, גם בעלי חיים, מה שנקרא highly sensitive person, highly sensitive people, HSP, שחווים את העולם בצורה יותר עוצמתית. אני יכולה להגיד לך שכשאני פגשתי את הספר הזה לפני איזה 10 שנים, אמרתי, אוה, סוף סוף כתבו ספר עליי, ממש התרגשתי לקרוא אותו, הרטבתי את הדפים בדמעותיי ואמרתי, וואו, זה בול. עכשיו... זה מאוד מפתיע אותי שזה 15-20%, זה חמישית מהאוכלוסייה, את מדברת פה על 2 מיליארד איש שהם מאוד רגישים. נכון, כן, נכון. או 1.5. זה מספר כן, גדול. שזה לא מעט, זה מפתיע אותך כי זה הרבה. זה המון, כן, זה המון, אני חושב שזה הרבה פחות. כן, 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 זה הרבה. עכשיו... למה זה מפתיע אותך? אני חושבת שזה מפתיע אותך כי אנחנו לא מתוגמלים על היותנו אנשים רגישים. המסרים שאנשים מקבלים במדינות מסוימות יותר, ואני חושבת שפה בארץ לגמרי יותר, זה למשל ילד נופל וכואב לו והוא מקבל מכה והוא בוכה. יאללה, קום קום, לא קרה כלום. נכון. מה אתה כזה רגשי? מה אתה בוכה כמו תינוק? או תינוקת. היא הגבר, בדיוק. כזה. Yes. היא אישה חזקה, היא כמו סלע. זה הדברים המוערכים, והרגישות פחות מוערכת. עכשיו, אולי בשביל לענות על השאלה שלך, אם יש פרופיל יותר זה, אני ארחיב קצת, בסדר? אני ארחיב קצת אולי למהות של אכילה רגשית, או של רעב רגשי, ואז אני אחבר את זה
לאיך זה קשור להיותנו אדם רגיש מאוד. בגדול, רעב רגשי הוא אותו מצב שבו אני, נגיד, יכולה לשבת מול המחשב ואני צריכה לכתוב איזשהו מאמר או פוסט או לשווק משהו, או לא משנה מה, ופתאום, בלי ששמתי לב, אני מוצאת את עצמי ליד השיש, הארון, הגז, הסיר, המקרר, אוכלת. אין לי מושג מה קרה שם, אוקיי? אוקיי. עכשיו, מה? לא, בסדר. כן, בסדר. עכשיו, מה שקרה שם זה היה אוטומט גמור. אני הייתי בחוסר מודעות גמור, לפעמים אני אתעורר אחרי שכבר אכלתי, ואז יבואו חרטה ובושה ואשמה ו... הלקאה עצמית והבטחות שאני לא אעשה את זה יותר וככה, אבל מה בעצם קרה שם? אז מה שקרה שם היה שהרגשתי איזה שהם רגשות. נגיד הייתי צריכה לשווק קורס, והרגשתי עכשיו שלא בא לי, שהרגשתי אולי שבכלל המיינד שלי, הרגשות שלי במקום אחר, אני עכשיו עסוקה ב... במשהו שמישהו אמר לי, ואני כועסת, ואני מתוסכלת, ואני עצובה. אבל אמרנו, לא קיבלנו מסרים של, כן, שבי ותרגישי את הרגש. אז אני בולעת את זה פנימה, ואומרת לה, זה אפילו לא עולה לתודעה, אבל אם זה היה עולה לתודעה, הייתי אומרת לעצמי, טוב, מה עכשיו כועסת, פגועה, מתוסכלת, שבי ותכתבי, אוקיי? מאוד... אנחנו חיים בעולם שמעריך doing והרבה פחות being. ועל הרגשות האלה יושבים צרכים. כן. זה לא רק רגשות, זה גם צרכים. אז אם אני, נגיד, פגועה, אולי אני זקוקה להקשבה, או להערכה, או לחיבוק, ואם אני כועסת, אולי אני זקוקה לרוגע, או לשלווה. מנעד שלם של צרכים. ולתוך הדבר הזה, אני הולכת ואוכלת. ואז... אני פשוט שם באכילה, אני לא מרגישה, ואני לא צריכה. כן, בדיוק. עכשיו, אנשים highly sensitive people חשים את הדברים הרבה יותר בעוצמה. התסכול הוא תסכול עמוק, הוא נוגע עמוק, הכעס הוא כעס עמוק, אוקיי? ואז הנטייה לאכילה רגשית תהיה נטייה יותר מהותית. אז זה דבר אחד, ודבר שני שכבר הזכרנו אותו, זה מגדר, נשים. נשים נוטות יותר לאכילה רגשית, מענייני גוף ומשקל ואוכל וציפיות, מערכת שלמה של ציפיות חברתיות, שיושבות על פרדיגמת היופי, הרזון, הנאורים, ואיך הגוף שלי צריך להיראות. ואז יכולה להיות אישה שכנערה היא, או כילדה היא... אין לה בכלל עניינים עם אוכל והיא רזה והכל בסדר, אבל היא מתחילה להיחשף למדיה שמראה שהיא צריכה להיות יותר, זה כל הזמן לא מספיק, יותר רזה, יותר מעוצבת, יותר חטובה, יותר זה, שיער יותר חלק, וזה מכניס אותה לדברים האלה, ומגיעות הדיאטות והמאבקים בגוף, וזה משהו שהוא נרכש והוא מאוד סביבתי. אז זה ככה שני הדברים שמשפיעים בעיקר. אוקיי. אז דיברת קודם על מערכת היחסים שלנו עם הגוף. את יכולה קצת להרחיב את זה? למה את מתכוונת? מערכת היחסים שלי עם הגוף? קצת תדברי על זה. אני רואה את זה ככה, שיש ההוויה שלנו, יש לה ארבעה חלקים מרכזיים. יש את הגוף הפיזי, שאליו אני מתכוונת כשאני אומרת מערכת יחסים או זוגיות עם הגוף, יש את הגוף המנטלי, הראש שלי, וגם קצת מה שמעבר לראש, יש את הגוף הרגשי, ויש את הגוף האנרגטי, הנשמה שלנו, האנרגיה, הביג מאמה של כל שאר הגופים. וכשאני אומרת מערכת היחסים עם הגוף, אני מתכוונת בעצם ל... חיבור של שלושת חלקי ההוויה הנוספים אל הגוף הפיזי. זאת אומרת, הגוף הרגשי, האנרגטי והמנטלי, איך הם מחוברים לגוף הפיזי. הנפש, רוח, מוח והגוף עצמו מתחברים ביחד.
כן, כן, בדיוק. כששוב, אני רואה את זה ככה שהגוף הפיזי הוא גוף, הוא לא רק קליפה נטולת כל חוכמה או תבונה. אנחנו נולדים עם ידע עמוק שבא מהגוף, אנחנו מרגישים המון דברים בגוף, יש היום הרבה שיטות טיפול שהן שיטות של גוף, כמו למשל התמקדות וגרינברג, ואני גם עובדת עם ברס, עם אקסס, שזה גם שיטה שיש בה גם רבדים של מגע, והמון, המון שיטות שעובדות כבר המון שנים, רפואה סינית, השיאצו והדיקור וכו' וכו'. וזה לא סתם, כי הגוף הוא באמת יודע. ואם אני רגע מחזירה אותנו לאוכל ולאכילה, אז הגוף ממש יודע מה הוא מבקש, מה נכון לו, כמה נכון לו, מתי. זה נושא ככה מאוד, מאוד חשוב בלהשתחרר מאכילה רגשית, לחזור לסמוך עליו. מה שקצת דיברתי על זה קודם. עכשיו אני רוצה ברשותך להעלות פה עוד איזה נושא, אוקיי? זה הנושא, אתה לא שאלת את השאלה הזאת, אבל הרבה פעמים כשאני ככה מספרת על אכילה רגישית, וגם כשאנשים מתקשרים אליי לבדוק אם הטיפול מתאים להם או לא, אז הרבה פעמים אני נשאלת, ואם לא אני שואלת, ומה עם המשקל? מה עם ירידה במשקל? כי טריגר הרבה פעמים לעשות שינוי הוא הרצון לרדת במשקל. אוקיי? אז אני רוצה להגיד כאן ככה כמה דברים על העניין הזה. קודם כל, אנחנו מאוד רגילים ללכת על פי שיטות תזונה כאלה ואחרות, שבהם אומרים לנו מה וכמה ומתי לאכול. ובשיטות האלה אין בעצם שינוי תודעתי. לפעמים הוא נוצר כתוצאה מזה שאני מתחברת למה שאני עושה, אבל לא תמיד, והמשקל יכול לרדת תיאורטית מיד כשאני מתחילה את העניין. ובדרך שאני מציעה, בטיפול באכילה רגשית, בשחרור באכילה רגשית, בעצם השינוי הוא קודם כל תודעתי. ואז מגיע גם שינוי התנהגותי, ואז מתי שהוא מגיע גם שינוי משקלי. עכשיו אני תמיד אומרת לאנשים שככה בודקים, ואני בודקת אם נכון שהם יגיעו אליי לטיפול, אם מה שמעניין אותך עכשיו זה לרדת במשקל, כן. עכשיו לרדת במשקל, וכזה כל האמצעים קשרים, וזה ממש לא נכון ולא מתאים לך. כי אנחנו מדברים על סוג של באמת מסע, שבסופו של דבר תוצר הלוואי החיובי שלו יהיה ירידה במשקל, אבל זאת לא מטרה, זאת לא מטרת על בתהליך הזה. מטרת העל היא באמת לשחרר קודם כל כל מיני חסמים וכל מיני דברים שיושבים בתודעה, ולעשות את זה מתוך קבלה, כן. ואהבה עצמית, ולא מתוך שלילה ולא מתוך נו נו נו, ואז באמת מתחיל שינוי התנהגותי, ובסופו של דבר גם שינוי משקלי. עכשיו אני רוצה לספר עוד משהו בעניין הזה. כשעבדתי בקופות חולים, כדיאטנית קונבנציונלית, היו באים אליי אנשים, בקופת חולים חייבים לשקול את המטופלים, זה כזה חלק מהפרוטוקול, must. אז בן אדם היה יכול לבוא, ולשבת מולי, ולספר לי איזה שבועיים מעולים היו לו, ואיך הוא אכל טוב, ועשה ספורט, וכזה, ואז מגיע סוף הפגישה, וצריך לעלות על המשקל. כן. אופס, ואז בעצם קורה אחד מתוך, נגיד, ארבעה דברים. יכול להיות שהוא ירד במשקל. אוקיי? ואז זה סבבה, והוא שמח וטוב לב, הרבה פעמים זה יעשה איזשהו ריבאונד כזה. ירדתי, אז אני עכשיו אלך לאכול יותר. זה קשור גם לפחד שלנו להצליח, ולזרוח, ואם אנחנו נותנים או לא נותנים לעצמנו את ה-permission to shine, זה קשור להרבה דברים, אבל זה הרבה פעמים הייתה התוצאה. אופציה שנייה, שהוא לא ירד.
הוא נשאר אותו דבר, ואז הוא מאוכזב. אופציה שלישית, שהוא עלה במשקל, ואז בכלל יש פה איזה אי התאמה בין איך שהוא הרגיש לבין התוצאה, אוקיי? כי בשיטות הדיאטה והתזונה הרגילות, זאת התוצאה היחידה כמעט. נכון, ואז, כן, מאוד. ואז בבת אחת בעצם נמחקו כל השבועיים, לא משנה מה הוא הרגיש. איך הוא חווה את השבועיים האלה, מה היו ההתנהגויות שלו שם, הרי הוא מספר על שבועיים נפלאים, וזו הצלחה, אבל התוצאה, מרכאות מרכאות, מי שרק מאזין לפודקאסט לא רואה שאני עושה עם האצבעות מרכאות, אז אני אומרת, התוצאה לא הוכיחה את זה. זה גם פוגע באמון שלו, בכל התהליך ובכל השיטה, לא? יכול לפגוע באמון שלו, בדרך כלל לפגע באמון שלו בעצמו. זה גם, זו שאלה מצוינת, כי אתה יודע, המון אנשים שפגשתי ועד היום אני פוגשת, לוקחים את זה על עצמם. הרי אנחנו יודעים היום שדיאטות הן הכישלון הכי מצליח בעולם. זה משפט לא שלי, אלא של הילד קלטר, שהיא מורה וקולגה שלי. הכי מצליח מבחינה שיווקית ומחירתית, אבל לא באמת עובד, לא באמת משפיע לאורך זמן. אבל אנשים לא רואים את זה, והם בטוחים שהכישלון הוא הם עצמם. וזה תמיד מאוד מאוד היה לי, עדיין, עצוב לי לראות שאנשים בטוחים שאצלם משהו לא בסדר, אבל בדיאטה הבאה הם כבר יצליחו. אוקיי? אז אמרתי שלוש אפשרויות, עוד אפשרות זה שהוא ירד, ירד אבל לא כמו שהוא ציפה. ירד, לא הבנתי מה האפשרות הרביעית, חשבתי שהמשקל שבור, אבל ירד אבל לא כמו שהוא ציפה. כן. עכשיו אני הייתי שומעת המון פעמים, אחר כך בפגישה הבאה, את המילים, כן, יצאתי ממך וישר הלכתי לאכול. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על אכילה רגשית, שאז באותה תקופה אני כדיאטנית רגילה, לא התייחסתי אליה בכלל, לא התייחסתי לפן הרגשי, אבל התפקול של רגש לא נעים, ותחושת הכישלון, והרגשות האלה הרבה פעמים. בעצם בכל אחד מהמקרים הוא ילך לאכול אחרי הפגישה, כי אם הוא הצליח, אז בתור פרס הוא ילך לאכול. אם הוא נכשל, אז זה לא עובד, אז הוא ילך לאכול כי זה לא עובד. אם הוא לא ירד חכי גם כן, זה כמו בית. בדיוק, בדיוק. כן. וזאת בעיה, בעיניי בעיה. כן, כשאנחנו תולים את התוצאות של התפתחות תודעתית וגם רוחנית ומנטלית וגופנית במספר, זו בעיה גדולה. כן. וגם יש את כל העניין, בטח שמעת על את המושגים פיטנס ופאטנס. אומר לך? כן. אני אסביר ככה לקהל שלנו בקיצור, פיטנס זה בעצם עד כמה אני בכושר, ופאטנס זה כפשוטו כמשמעו, זה עד כמה אני המשקל שלי משפיע, אוקיי? עכשיו, יש בעשור האחרון המון מחקרים שמראים שאנשים שהם בכושר גופני טוב, הבריאות שלהם, ושוב אני מדברת רק על המושג בריאות כמו שהיום מתייחסים אליו במערב, שהוא נורא מצומצם לבדיקות דם וכולי, אבל הבריאות שלהם, לחץ דם, בדיקות דם וכולי, הרבה יותר טובה מאנשים שאולי הם לא במשקל עודף, הם במשקל תקין, אבל לא זזים, לא נעים, לא עושים פעילות גופנית. אז אנחנו יודעים ששריר שוקל פי ארבע משומן באותו נפח. זאת אומרת, בן אדם שיש לו מסת שריר גבוהה, המשקל שלו יהיה גבוה. ולכן משקל הוא פרמטר מאוד מאוד בעייתי. גם אצל אנשים שנגיד התחילו לעשות איזה תהליך, והתחילו במקביל לנוע ולעשות ספורט, יכול להיות שהם לא ירדו, ושהם אפילו יעלו במשקל אם הם עושים פעילות שבונה שריר, ומבחינתם זה יהיה מתסכל ומבאס. יש גם את המראה, הם יכולים להסתכל על עצמם במראה ולראות איך הם נראים, וזה ייתן להם... נכון, יש את המראה ויש את הבגדים ויש דרכים ושיטות אחרות. אני בגדול תמיד ממליצה לאנשים שאני מלווה לא להישקל
ואפילו לשחרר את המשקל מהבית, את המוזניים. האמת, אין לי משקל בבית, והפעם היחידה שאני משקל זה אצל הרופא פעם בשנה, וזה לא השתנה כבר 30 שנה, זה לא משנה כל כך. אבל רציתי לשאול, אני בא מעולם הבריאות והוולנס, ודבר אחד שאני מלמד את המטופלים שלי, זה שאם עושים משהו כל יום, אז בעצם אנחנו מאמצים שיטה חדשה לחיים שלנו, ואחרי בערך 3 חודשים זה נהפך להיות דרך חיים, כמו צחצוח שיניים. זה לא אותו דבר בדיאטה בעצם? אם אני התחלתי לאכול, או שאני נמנע או שאני אוכל נכון, ונגיד, ועובד לפי מה, מתי, איך, כמה ולמה, האם אחרי 3 חודשים זה לא בעצם יתאמע לי כבתור דרך חיים? כי זה מאוד מפתיע לי שאמרתי שאת עובדת כשעבדת עם אנשים שנה, ואז פשוט הם חזרו חזר להרגלים הקודמים. אוקיי, שאלה ממש חשובה. אז קודם כל אני אדייק רגע משהו בשאלה שלך. אם עובדים עם כל המאכל זו לא דיאטה. כלומר, אם עובדים עם הלמה ונכנסים עמוק לסיבות העמוקות לאכילה, זו לא דיאטה, אוקיי? אלא זה מעבר לזה. ואז כן יכול להיווצר שינוי. עכשיו, אני איתך בזה שהרגל הוא משהו שאנחנו עושים באופן אוטומטי, בלי לחשוב יותר מדי, כמו הדוגמה שנתת לצחצח שיניים, ושדברים שאנחנו חוזרים עליהם שוב ושוב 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 יהפכו להיות הרגל. למה באמת דיאטות לא הופכות להיות הרגל? כי יש כאן, אולי אני אעשה הקדמה קצרה למה שאני הולכת להגיד, עד לא מזמן, עד לפני כמה עשרות שנים, היה רעב בעולם, אוקיי? אנחנו רק כמה עשרות שנים בביטחון תזונתי, ורק בחלקים מסוימים של העולם, אנחנו למזלנו זכינו, נולדנו בצד המרוח בחמאה של הלחם, סבבה. אבל במשך מאות אלפי שנים, מקיום האדם, היה רעב. ויש, כן, ממש. וכשהרעב הגיע, אז לא ידעו מתי הוא ילך. אנשים, חלק מהאנשים לא שרדו אותו, ילדים מתו מרעב, אנשים מתו מרעב, וגם מי שנשאר ושרד את הרעב, זו הרגשה מאוד לא נעימה, זאת אומרת, זה ביטחון קיומי הכי הכי בסיסי, הבסיס של פירמידת הצרכים של מאסלו, אוקיי? עכשיו, יש לגוף שלנו עדיין אינטרס, לגוף ולמוח, להשקיע כמה שפחות אנרגיה, אוקיי? זאת הסיבה שיש לנו הרגלים גם, כי הרגל הוא משהו שהמוח כבר עושה על אוטומט, והוא לא צריך, אין כמעט פעילות מוחית, אין כמעט השקעת אנרגיה. מהצד השני, יש את כל העניין של מה זה דיאטה. דיאטה שמה דברים תחת קטגוריית האסור מוגבל להפחית, לצמצם, לא לגעת וכולי וכולי וכולי. ופה מתעורר המוח הקדום שלנו, שהוא לא כזה קדום, אבל הוא עוד לא השתנה עם האבולוציה, אמרנו רק כמה עשרות שנים יש שפע, ורוצה דווקא, זה גם הגוף הרגשי וזה גם המוח, דווקא את מה שהוא תחת קטגוריית האסור. כי מבחינת הגוף הרגשי והמוח, זה לא שאני עכשיו אסרתי על עצמי את זה, אלא זה חסר, זה הופך להיות משהו שהוא בחסר. ואז הרבה פעמים אני ארצה לקבל ממנו יותר. אוקיי? אני אתן לך דוגמה מהחיים שלי. יש לי 3 ילדים, אחד מהם מתגייס הבוקר דרך אגב, הבחור, תודה. כשהם נולדו, אז כן, אז שני הגדולים סבלו מאוד מאוד מגזים, כשהם היו תינוקות, והבית ממש היה על גלגלים כל ערב, לא היה פשוט. כשהקטנה נולדה, שמעתי על מישהי, אולי ניתן לה קרדיט, קוראים לה הילד שלב, שעושה אבחון אנרגטי, אומרת לנשים מניקות מה לאכול ומה לא לאכול, כדי שלתינוק לא יהיו גזים. סבבה, עשתה לי את האבחון, התחלתי לאכול לפי מה שהיא אמרה, וואו, סוף סוף היה שקט בבית. גם לי זה קרה עם הילד השני, כן. כן, עם הילד גם? גם, כן, עם השני. כן, כן. מדהים. כן. ממש מדהים. מפיצה הרבה טוב בעולם בעניין הזה, מדהים. ממש. אז אסור היה לי לאכול מוצרי חלב. עכשיו, אני גם ככה, לא אכלתי יותר מדי מוצרי חלב בתקופה ההיא,
ולא אהבתי יותר מדי מוצרי חלב, אבל מכיוון שזה היה אסור, ומכיוון שזה נמשך כמה חודשים, מצאתי את עצמי מפנטזת על מוצרי חלב, וחולמת, אשכרה חולמת בלילה על יוגורט. עכשיו אני לא כזה אוהבת יוגורט, ואני זוכרת שהגיע הזמן, היא כבר הייתה בת 4.5 חודשים, הילד אמרה, את יכולה לחזור לאכול מוצרי חלב, וואו, אני זוכרת את עצמי פותחת את היוגורט הראשון, לוקחת כפית, תואמת מהיוגורט, אחרי 2-3 כפיות אומרת לעצמי, על זה חלמתי בלילה. מה כבר יכול להיות כל כך טוב ביוגורט? כן. אבל זה לא יוגורט, זה בעצם כל דבר שנשים אותו תחת קטגוריית האסור, גם אם ניקח עכשיו תפוח, עגבנייה, מנגו, או לחילופין שוקולד, עוגה, גלידה, אנחנו נרצה את זה יותר. נכון. וזאת הסיבה ששיטות תזונה שמצמצמות לנו את הזמנים, את המאכלים, את הכמויות, וכולי, הן לא מחזיקות מעמד, כי אני יכולה להיות, לעשות אותם, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, נורא תלוי, בפרמטרים כמו כוח רצון, נחישות, מדע, שליטה. אני תמיד אומרת לאנשים שבאים אליי, אתם לא צריכים לא שליטה ולא התמדה ולא כוח רצון ולא נחישות ושום דבר מהדברים האלה, להפך, זה רק מזיק. מה שאתם כן צריכים זה נכונות להקשבה, ובחירה. אלו שני הדברים, הקשבה לגוף ובחירה מתוך מה שהוא עכשיו מבקש. אז מאוד מעניין. אוקיי. מאוד מעניין מה שאת אומרת, בעצם כן. כל מה שאנחנו לא יכולים לקבל, אנחנו רוצים עוד יותר, אז אני מאוד מאוד הגיוני שזה יקרה. כן. עכשיו תראה, יש את הממקרים למיניהם, ששם זה יותר טריקי באמת, נגיד שוקולד. אני רואה על עצמי שכשאני לא אוכלת שוקולד תקופה, אני גם לא רוצה שוקולד, אני גם לא חושבת על שוקולד, וכשאני חוזרת לאכול שוקולד, אז אני גם חושבת יותר על שוקולד ורוצה יותר שוקולד. אז כן, יש דברים ששווה להרחיק אותם מאיתנו, אבל שוב, פחות מתוך איכויות של ראש, פחות מתוך לא, ועכשיו אני בשליטה ויותר מתוך באמת הקשבה לגוף ובחירה ושאלה אם אני רוצה את זה באמת עכשיו, אוקיי? או למה אני באמת רעבה כשאני רוצה שוקולד. לפעמים כן אני נעזרת בראש, אני לא שוללת אותו. הראש הוא קצת דיקטטור, אבל הגוף הוא לא דיקטטור, הוא מאוד דמוקרטי. אז הגוף לא שולל את הראש, הוא מתחשב גם בידע. יש לכולנו הרבה ידע ותזונה. אז לפעמים אני כן צריכה להפעיל את הראש כדי להגיד, אוקיי, אני מרחיקה ממני עכשיו את השוקולד, נגיד, לכמה ימים, כדי לתת גם לגוף פחות לחשוק בו. אבל אחר כך אני אמשיך את התהליך הזה מתוך הקשבה לגוף. אוקיי. אני רוצה עוד משהו אחד להגיד פה, אני פשוט איזה, כאילו, הזכרתי לעצמי. הרבה אנשים, כשאני מדברת על הקשבה לגוף, זה מעלה פחד. אתה לא אוכל אכילה רגשית, אז אתה לא שואל את השאלה הזאת, אבל אנשים אומרים לי, מה זאת אומרת להקשיב לגוף? נשים אומרות לי, אם אני אקשיב לגוף, אני תוך שבועיים לא עוברת בדלת, אני כל הזמן ארצה פסטה וגלידה וכזה. זה מה שהגוף מבקש. הראש חייב לשלוט בו. אז לא. יש את הראש באמת שיודע מה צריך, וקצת רודה ומצווה. יש את הגוף ש... מבקש דברים בריאים ונכונים לו. ויש את הקול המרדני. הקול המרדני מתעורר כקונטרה לראש. כשפה יש לי איסורים ומגבלות, אז בא איזה קול כזה שדוחף את זה בחזרה. מכיר את החוק השלישי של ניוטון? אם אני דוחפת קיר, אז אני מקבלת דחיפה ממנו באותה עוצמה. אז בדיוק כזה. ומתחת לרעש הפנימי הזה, יושב הקול האותנטי של הבטן, כדי להגיע אליו, וכדי באמת להבין מה הגוף רוצה, וזה לא הפסטה והגלידה, אני צריכה רגע לשחרר קצת את השתלטן הזה, ואז יחד איתו משתחרר גם המרדן שמלווה אותו, אז אני יכולה להתחיל להקשיב, וזה חלק מהתהליך. הבנתי. רציתי, דיברת קודם על הקטע שעד לפני עשרות שנים חיינו בעצם ברעב, אז בעצם הגוף שלנו היה רגיל
להיות בצום כל הזמן. ויש טרנד נורא גדול כרגע של intermittent fasting, של צום של 10-12 שעות. וגם לצום לכמה ימים, או לצום יום, יומיים, או יותר זמן. את יכולה שנייה לדבר על זה, איך זה מתבטא אצלך בפילוסופיה ובתחום שלך? כן. אני עוד לא החלטתי, האמת שעוד לא החלטתי מה דעתי על זה. ניסיתי את זה על עצמי. גם אני. כן. ותראה, יש משהו מאוד מהותי באי האכילה. אנחנו כל הזמן שמים דגש על אכילה, אכילה, אכילה. אבל מה עם אי אכילה? זה גם עניין, זאת אומרת, זה גם משהו לשים עליו את התודעה שלנו ולהיות בו ולשהות בו באי האכילה. אז אני מאוד מסכימה עם התיאוריה שעדיף, שנכון ומיטיב ועדיף, וכך זה היה עשרות שנים, מיליוני שנים, שרוב היממה לא אכלנו. Okay, רוב שעות הערות שלנו נגיד, רוב היממה גם כמובן לא אכלנו, והיום זה אולי קצת השתנה. היום יש, לא, אולי לא כולם, אבל הרבה מאיתנו רוב שעות היממה אוכלים. וזה חשוב וטוב לתת מקום לאי האכילה, זה חשוב וטוב לתת מקום לריקות פנימית, ולא רק למלאות תמידית. ועם זאת, הגוף שלנו באמת רגיל למצבי רעב ולמצבי צום, ופיזיולוגית, כשאנחנו במצב כזה, הגוף מתייעל, או במילים אחרות, במילים יותר מובנות ופשוטות, הוא מעיט את המטאבוליזם, הוא מעיט את חילוף החומרים שלו. זאת אומרת, אם הגוף שלי היה צריך X קלוריות, אני לא בן אדם שמדבר בקלוריות, אבל כאילו אני רוצה רגע עכשיו לפשט את זה, וכן לדבר רק על הצד הזה, הפיזי. אז X קלוריות כדי לא לעלות ולא לרדת במשקל, אם הכנסתי אותו למצב של צום או רעב, אחרי תקופה מסוימת, לא ארוכה, הגוף אומר, וואלה, יש פחות אוכל, אוקיי, נתייעל, ואז הוא צריך X פחות 500 קלוריות, אוקיי? ואם הרעב נמשך, אז זה עוד פחות ועוד פחות. עכשיו, אנשים שמובילים צומות לסירוגין, מדברים על העניין הזה, וגם מייעצים איך להעלות בחזרה, כמה שאפשר, בחלקו זה בלתי הפיך, אבל כמה שאפשר, את המטאבוליזם של הגוף, איך להפוך אותו בחזרה להיות פחות יעיל, וספורט זה חלק מהעניין, תנועה שמעלה את מגבירה את המטאבוליזם, וגם יש תוספים, אני זוכרת שכשאני השתתפתי בתוכניות כאלה של צום לסירוגין, אז הייתה המלצה, אני אישית לא לקחתי, אבל הייתה המלצה לקחת תוספים כאלה ואחרים, שמחזירים את הגוף למטאבוליזם יותר גבוה. אבל כן, העניין הבסיסי של צום מוריד קצת את המטאבוליזם, אבל יש לו שוב, אתה יודע, כמו כל דבר, יתרונות וחסרונות. אז היתרון הגדול הזה של אי אכילה, חלק מהיממה, הוא בעיניי מאוד חשוב ומהותי. נכון. את קוראת לעצמך אכילה ומיניות. הייתי רוצה קצת להיכנס לקטע של יותר מיניות, תסבירי קצת יותר מה זה בעצם, איך את משלבת את זה ביחד עם האכילה. למה את מתכוונת, לא תמיד את אכילה ומיניות. אז כן, אכילה ומיניות זה, אני לא קוראת לעצמי ככה, אבל זה, אני מעבירה סדנאות וסדנאות והרצאות שמחברות את שני הנושאים האלו. אז שני נושאים שמאוד מאוד, מאוד קשורים אחד לשני, ואנשים כמעט לא שמים לב לקשר הזה. אז אני ככה קצת אולי באמת אדבר עליו. אז קודם כל, אם אני הולכת שוב רגע, מתחילה מהגוף, אז יש לנו שפתיים עליונות ושפתיים תחתונות, ממש, אתה יודע, שני אזורים שהם גם דומים במראה שלהם, השמות שלהם דומים, אני לא יודעת אם איזה מילים מותר להגיד בפודקאסט ואיזה לא, אז מקסימום אתה אני לא חושב שיש צנזורה פה. אוקיי, אז פה ופוט, אוקיי, שזה שני באמת מילים מאוד מאוד דומות, שני אזורי העונג בגוף, זאת אומרת, היכולת שלנו, כל הגוף שלנו יכול להרגיש עונג, אבל יש ככה שני אזורים שבהם העונג יותר ממוקד, שזה חוש הטעם והעברי המין שלנו. אז זה ככה החיבור של הגוף. עכשיו, אני מוצאת שהרבה פעמים כשבן אדם, משהו אצלו
יוצא מאיזון או הפן האכילתי או הפן המיני, אז השני גם יצא מאיזון. יצא לעשות כמו אדפטציה כזאת ולחפות עליו ויצא גם מאיזון. למשל, אם אני בתקופה שאני אוכלת יותר מדי ואני מרגישה כבדה וכולי, אז מיד פחות סקסי, בטן נפוחה, פחות רצון למיניות וכולי. אני פוגשת בטיפולים שלי הרבה פעמים את השימוש החצי מודע באכילה כדי להרחיק מיניות. הפער המגדרי, כמובן בהכללה הגסה, זה גם יכול להיות הפוך, אבל בין נשים לגברים, שגברים רוצים, הרבה פעמים ירצו יותר מיניות בתדירות יותר גבוהה מנשים, אז אכילה ותחושה שאני, אני לא מרגישה משהו עם הגוף שלי, אני כבדה, אני נפוחה, מין עושה מרחיקה, או מרחיקה את הפרטנר, או מרחיקה בכלל, אותי מהעולם הזה של המיניות והזוגיות וכולי. אז זה גם, עכשיו, אם אני מתייחסת רגע לפה, בתור איבר שהוא גם איבר אירוגני, הוא גם אוכל, הוא גם מנשק ומלקק ויונק ומוצץ ועושה כל מיני פעולות שהן גם מיניות, וגם משמיע את הקול שלנו לעולם בכל מיני דרכים, אז אני מכניסה כאן גם את הפרמטר הזה של כמה אני מבטאת את עצמי, כמה אני מדברת ואומרת את הצרכים שלי, את הרגשות שלי, את המאוויים והרצונות והדברים שאני רוצה, גם זה הרבה פעמים בדרך כלל יהיה לכיוון הלסגור והלחסום, זאת אומרת, אני פחות מדי אשמיע, לא יותר מדי, יותר נפוץ. ואז, שוב, זה יוציא מאיזון גם את האכילה. הרבה פעמים האוכל בא כדי להשתיק ולהשתיק, ולשים את הצרכים והרצונות בבטן. אז זה ככה, פן אחד של מיניות ואכילה. עוד פן, זה כל הנושא של מה נכנס לי לגוף, חדירה, אוקיי? אז חדירה, ביאה, יש לזה כל מיני שמות, אבל למה אני מאפשרת להיכנס לגוף שלי, גם מבחינת אוכל, וגם מבחינת מיניות, למה ולמי ומתי ואיך וכמה ולמה, את כל המאכל שדיברנו עליו קודם, מה, מי, איך, כמה ולמה, כן, אמרתי מי, זה מה, מתי, איך, כמה ולמה, כן. כן, ומיניות זה גם יכול להיות מי. אז למה אני מאפשרת להיכנס לגוף שלי? זה כן. עוד ככה חיבור שאפשר לעבוד עליו הרבה, ובקליניקה ככה אנחנו לשים את הנושא הזה הרבה, כי באמת הריפוי של האכילה הרבה פעמים מאפשר ריפוי של המיניות ולהפך. וגם משחר ההיסטוריה, תחשוב שאדם וחווה, החטא הראשון היה חטא האכילה, הם אכלו ונענשו, ובמה הם נענשו? עוד לפני שהם גורשו מגן עדן, שניהם יחד, ולפני שחווה קיבלה את עונש בצער, בעצב תלדי בנים, ואדם קיבל את זעת הפחה. כן, אז עוד לפני כל זה, העונש הכי ראשוני היה שהם, ויראו כי הם ערומים, אני לא מצטטת את זה במדויק, והתבוששו, הם התביישו, בגוף שלהם, העירום שלהם, עכשיו הם התביישו בעברי המין שלהם, אני מניחה, לא התביישו בקף יד, בלחי, בזה. עלי התאנה כנראה לא סתם מצוירים על עברי המין. אז זה ממש החיבור הזה של חטא האכילה, והעונש שקשור לגוף ולמיניות, ואני תמיד ככה תוהה עם עצמי וחושבת, אולי כבר הגיע הזמן לשחרר, אולי כבר נענשנו את עצמנו, מספיק. כי אני פוגשת המון אנשים, נשים שעד היום מאוד מענישות את עצמן, בעניין הגוף, בעניין האוכל וכולי. אז כן, אז זה ממש משחר ההיסטוריה, החיבור הזה בין אכילה ומיניות. ודרך אגב, בתנ"ך, הפרשנים מפרשים שכל מקום כמעט שבו מופיע אוכל, הכוונה היא למיניות. נגיד שמשון, שמסופר שהוא היה בבית האסורים, ואנשים הפלישתיות הביאו לו אוכל, אז הפירוש הוא שהם באו לקחת ממנו זרע.
ניסוח מעניין, צריך לעבור על התנ"ך עוד פעם ולבדוק את זה בכל מקום. כן, כן, יש הרבה כאלה. אז זה ככה ממש על קצה המזלג החיבורים. יפה. כן. יפה מאוד, מיטל. טוב, מיטל, איפה אנשים יכולים למצוא אותך? קודם כל אפשר למצוא אותי בפייסבוק, במיטל גבע אוחיון בעברית, ואפשר להצטרף לקבוצה החינמית שלי בפייסבוק, שנקראת משתחררות מאכילה רגשית, עם מיטל גבע אוחיון. יש בה מעל 50 סרטונים קצרים, שבהם אני מדברת על כל מיני פנים שקשורים לאכילה רגשית. יפה. אז אפשר לפנות אליי דרך שם, ואני אולי אגיד ככה בכמה מילים מה אני מציעה. אז קודם כל, קורסי מטפלים, מי שעוסק בטיפול והנחיה, אז קורסים לטיפול באכילה רגשית. הקורס לא מלמד להיות מטפל, הוא מיועד לאנשים שכבר עוסקים בטיפול, ונותן כלים מאוד מאוד פרקטיים להכנסת הטיפול באכילה רגשית לתוך הקליניקה. אבחון, טיפול וריפוי. קורסים לקהל רחב, שהם אונליין ברובם, ברוח התקופה, סדנאות של אכילה ומיניות שנקראות לגמור מהצלחת, אלו סדנאות של יום אחד, של כמה שעות, גם אונליין, וכמובן טיפול פרטני, אצלי בקליניקה, שפה רואים אותה מאחוריי, או בזום, כי אני תושבת הצפון, אז, אבל אני עובדת בכל חלקי הגלובוס, אז זה ככה הדברים המרכזיים. יופי, מצוין, מיטל. תודה רבה, היה מעניין מאוד לשמוע את מה שאת עושה ואיך שאת עוזרת לאנשים. ואנחנו תודה לך, תודה לך, יופי. ונתראה פעם הבאה בפודקאסט הבא, שאנחנו בכלל נדבר על מיניות ואיך להגיע לשלב הבא במיניות בחיים שלנו, טנטריק סקס. אז להתראות בפודקאסט הבא. ביי. ביי. להתראות.